הפרקליטות והמשטרה אמרה לנו השבוע, עשינו עבירה, אבל היא קטנה כזאת, אנחנו, בוא נמשיך הלאה, חייבים להמשיך את ההצגה הזאת. בוקר טוב לחיים רמון. בוקר טוב אלי. באמת, נדמה לי שהפעם נשברו כל השיאים של הפוזיציות. מה על מעשה אמרה הפרקליטות? בוא נניח שדיווחו על מקרה אונס. וביקשו מהפרקליטות לבדוק את מעשה האונס. ופנו לאנס. ורק האנס חקר. והאנס אומר, כן, זה היה אונס קצר, זה היה חריג, זה לא נהניתי, עזבו, זה קטן וכדומה, וזה היה מקרה אחד, והיה לי עוד מקרה אונס שניסיתי, אבל לא הצלחתי, יאללה, בוא נתקדם. עצוב. ואז אומרים, מה? עצוב מאוד. לא, ואז גם אומרים שמישהו יכול להעיד, אבל אומרים, אנחנו לא פונים למי שיכול להעיד, במקרה שלנו ה-NSO, אלא אנחנו סומכים על עדותו של האנס עד הסוף. זה מה שאנחנו רוצים, ואחר כך רוצים שיאמינו בזה. וכולם באים ואומרים, מעדדים את זה, ואומרים כל מי שבא מהפוזיציה, כי הכל לבחן, האם זה טוב לביבי, לא טוב לביבי. זה אי אפשר להאמין. הרי אם ביבי לא היה מעורב, הכל היה בסדר. אבל אני עוזב את זה. אומרים, מי אומר? אביעד גליקמן. שאביעד גליקמן אומר משהו, משמעותו הפרקליטות אמרה. הוא הדובר הלא רשמי הרי. כן. שהיו עוד עשרות מקרים, עזבו ביבי. אבל היו עוד עשרות מקרים. מה עם העשרות מקרים האלה? לא רוצים לחקור אותם, לא רוצים לדעת מה היה. לא, אחרי גם בהודעת הפרקליטות, הם אומרים שזה נשאר רק אצל היחידת הסיגינט. 100%, אבל לא שאלתם אף אחד ביחידת הסיגינט. האם מותר, האם אסור, מי נתן להם את ההוראות, כי אין לכם סמכויות. עזבו עכשיו את משפט נתניהו, ימשיך, לא ימשיך, זה לא חשוב. זה חשוב שזכויות האזרח, זכויות אדם, לפי חוק כבוד האדם וחירותו, נרמסו עד אפר. אתה פשוט, הראש נופל מזה. וכמובן, עזבו, לא רוצה לחקור פילבר, שום דבר. אני רוצה לדעת את עשרות המקרים שאביעד גליקמן אמר שהפרקליטות מודה בהם. המשטרה מודה בהם. לא צריך לחקור מי הם עשרות המקרים האחרים? אז אין גבול. כנראה אין גבול. וגם הלשון המכובסת. אני לא יודע שחז וחלילה אם אזרח עובר על החוק לא אומרים שהוא חרד. אומרים יש חשד לפשע. מה שהם עשו זה פשע. ועכשיו הניסיון להגיד בכלל שזה בעיה של חריגה מצב, זה לא חריגה מצב. אין צו שיכול לתת, אין צו. איך אני יודע? אני מציע תאזינו לדבריה של נציגת משרד המשפטים בוועדת חוקה, שאומרת, אין שום דרך לשאוב מידע, זה לא חוקי. אחר כך אומרת הילד שקט שאתה שם שני, פנו וביקשו לתקן את החוק. לא תוקן. המשטרה פתרה, הם רוצו לתקן את, יש הצעת חוק חיפוש שתכשיר דברים כאלה. לא נעשה. כלומר זה אסור. אסור באופן מוחלט. אין דרך להכשיר את זה. אין דרך למתוח את הצו. ודאי שיש צווים. אם אתה רוצה עוד דוגמה אני אתן. תאר לך, אלי ציפור, הגשת בקשה לעיריית תל אביב לסגור מרפסת. קיבלת, אבל אתה בונה 3 קומות. מה הקשר בין הצו לסגירת, בין הסגירת מרפסת לבין 3 הקומות שבנית שלא כחוק? זה... אין כנראה גבול
וכל הבירי זכויות האדם שהכל נמחק, הכל מאוס, העיקר זה שזה אם חז וחלילה יכול לעזור לביבי, המשמעות היא שמותר הכל, כל האמצעים כשרים שחז וחלילה זה לא יעזור לביבי, ולכן מותר הכל, אפילו אין צדיק אחד בסדום, פחות לא קראתי שבא ואומר כן, הייתה עבירה על החוק, זה לא קשור לביבי, זה קשור לזכויות האדם. מה אני אגיד לך? לא יהיה, לא יהיה. זה עצור. מה? זה עצור, זה עצור. ואם היה מקרה אחד, אז היו כמה מקרים. יש עשרות, כמו שאמרת, יש עשרות מקרים אחרים. לא, יש, אומר, מה? גליקמן. נכון, נכון. אם אתה היית אומר, אז אתה חשוד. אם היו אומרים את זה אנשים שהם ביביסטים, זה חשוד. אבל גליקמן אומר, היו עשרות מקרים. כלומר, היו עשרות מקרים של עבירות על החוק. מי יחקור? מי ייתן אמון? אחר כך יבואו וישאלו למה האמון הציבור במשטרה מגיע לטעות סטטיסטית כמעט. 2%, 4%, 5% זה בפרקליטות. זה לא יאומן שהם החוקרים. ואיך אומרים? אנחנו עושים אמון מלא במשטרה. וכל מה שהמשטרה אמרה לנו אנחנו מאמינים. הרי היא החשודה בפשע. תאר לך שבאדם שחשוד בעבירה ובאים ושואלים אותו האם עשית עבירה, והוא אומר חס וחלילה בקטנה. כן, אבל אתה שמת לב, ליאת בן ארי בראש החותמות שם כותבת שבשבילה המשטרה היא לא חשודה, זה לא יכול להיות. כן, זה מה שהם כותבים, לא חשודה. מאותה משטרה שיודע שבכלל אין דבר כזה בהתחלה. ראית את מצעד הניצבים שבאו ואמרו אין, לא היה, לא נברא, אפילו משל לא היה. ואחר כך מתברר שהיה, אבל אני חוזר ואומר, עשרות מקרים, עזבו נתניהו, תעשו איתו מה שאתם רוצים, כבר הדחתם אותו, הכל בסדר. אבל בוא נראה, עשרות מקרים. גליקמן, לא מעניין לך מי עשרות מקרים שפגעו בזכויות האדם שלהם בניגוד לחוק. לא צריך לחקור את מי הם עשרות, מה הם, למה, איך. ומה? לא, גם זה. יש כאלה שיגידו, לא, אין עשרות מקרים. אתה מתאר לך שקונים ב-2014 או 2015 תוכנה מהסוג הזה שעולה מיליונים רבים. עשרות, עשרות. והשתמשו בה רק פעם אחת. עשרות מיליונים, חיים. עשרות מיליונים. כן. ואומרים, לא, זה עמד והיו ברזלים, ורק במקרה של פילבר ו... אלוביץ', דרך אגב, בדוח של הפרקליטות, מספרים על עד שלישי בפרשת נתניהו, שלא אומרים את שמו, אומרים זה הקשור למשהו אחר, אבל לא חשוב. שלושה מקרים, עשרות מיליונים שעמדו כאבן שאין לה הופכין, הרי רק הטירוף האנטי-ביבי מסמה את עיניהם של העיתונאים האלה שבאמת הם שופרות. הם, הכתיבה שלהם, האמירה שלהם היא עוזר לביבי טוב, לא עוזר לביבי רע. אז אני בא ואומר יאללה, תעשו עם ביבי מה שאתם רוצים, באמת תעשו. אבל לא אכפת לכם שקיים דבר פגיעה כל כך קשה? זה כל מה שרציתי להגיד לך בנושא הזה, שאתה עוקב אחריו. כן. יום שני יהיה דיון סוער. מה יהיה ביום שני? כן. דרך אגב, בשולי הפרשה, כמובן עוד, הרי גם אם נגיד, אוקיי, אבל לא העבירו את זה, הפרקליטות טוענת, לא העבירו אליי. כלומר, מישהו במשטרה הסתיר חומרי חקירה מההגנה, זה לא מעניין שזה לא הגיע לפרקליטות, שזה גם עבירה חמורה, זה שיבוש. מי במשטרה לא העביר את חומרי החקירה? וגם עבירה על החוק. העביר, אבל יש הרבה מעל, אבל מכיוון שאנחנו כבר הגענו מזמן למסקנה שיש בני תמותה כמוך וכמוני, שחשד קל שבקלים פותחים בחקירה ואפשר להוציא אנשים
כל מי שאתה מכיר יוציא אותו בשש בבוקר מהבית, ויש כאלה שגם כשהם עוברים על החוק, אז מותר להם, כי זה למען מטרה טובה. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו על הקורונה. שר הבריאות הגרמני, כי עכשיו הולך להיות ספין על ההצלחה המסחררת. כן, הצלחה מסחררת. 3,000 וקרוב ל-3,200 בבדיקה האחרונה שלי, בגל הרביעי וחמישי. כן, ומה אני רוצה להגיד לך, אם כבר אתה אמרת סטטיסטיקה, ובזה אתה יותר טוב ממני, ואני רוצה להגיד לך דבר אחד פשוט. על פי ימים, מתו יותר בתקופה של בנט לפיד, פר יום מאשר אצל ממשלת נתניהו. נדמה לי שפה היה 12 משהו ופה היה 10 משהו ליום. ובכל זה צריך לזכור שבאצל נתניהו לא היו חיסונים ולא ידענו מה המגפה וכולי וכולי. אבל מה הספין? שתיו רגע. עשינו את זה בלי סגר. ודאי עשיתם בלי סגר. החלטתם להכיל את המתים ואת החולים קשה. עכשיו לא אני אומר את זה. שני אנשים שבהחלט צריך לשמוע אותם. על גבי הגל הרביעי אמר פרופסור בליצר שבגלל שלא נקטו צעדים הייתה תמותה עודפת וחולים קשים מעל המספר. אדם אובייקטיבי, לא פוליטי. ועכשיו אני רוצה להגיד דבר יותר חמור. שר הבריאות הגרמני, אני מניח שהוא אדם רציני, אמר שאם היינו מאמצים, הגרמני אמר, את ההצלחה המסחררת של בנט, את המודל של בנט, לא היו מתים בגרמניה 100-150 איש ליום, אלא 400-500. כלומר, מה הוא אומר? שהיו מתים אצלם, אם לא היו נוקטים בצעדים, לא חמורים. היו הגבלות, אבל לא הסגרים. פי 3, כלומר, יכולנו להקטין את זה, להגיע ל-30% אם היינו לוקחים מודל גרמני, לא מודל אוסטרי מחמיר. אבל מה? מה הספין? אצלנו לא היו סגרים. מי היה אחד, באמת אחד, איש מקצוע אחד שהציע סגר? אז מכניסים את הספין. איום הזה של סגר, אף פעם לא הציעו סגר, אף פעם לא דיברו על סגר, דיברו על הגבלות בנוסח האירופאי הלא מחמיר, כך את הגרמני. העיתון טלגרף הבריטי עשה ניתוח של המצב בישראל ואמר שישראל היא מודל כושל שחז וחלילה היה לאמץ אותו. עכשיו, מה הכישלון הכי גדול של הממשלה הזאת? שהיא הפסיקה לבקש מהאזרחים להתחסן. למה במקומות אחרים לא הגיעו למספרים הישראלים? מכיוון שמעל גיל 60 אנחנו ברמת חיסונים של 90%, כאשר ברוב העולם המערבי הם כמעט ב-100%. למה הסירו את המגבלות בדנמרק? כי רמת החיסון שם של כלל האוכלוסייה היא למעלה מ-80%. אתה ראית לאחרונה פרסומות או בקשות לכו להתחסן? מה פתאום? רק פרסומות כמה ממשלה נתנה כסף, שגם זה לא מדויק וכדומה. ולכן האימור של בנט לפיד, בעיקר לאור מה שהם אמרו בתקופת נכשל כישלון חרוץ, ואת הכישלון החרוץ הזה אנחנו של גבי הוא קבור באדמה של הרבה מאוד אנשים שבמדיניות אחרת היו יכולים להיות איתנו, וזה הדבר המרכזי. גם בעניין הכלכלי אני לא, יש דברים שאני יכול להגיד במקרו שאני מסכים עם שר האוצר, אבל במיקרו לגבי האנשים, הרי בוא נגיד נפגעו, 500,000 נפגעו, סך הכל 300,000 נפגעו, יודעים בדיוק מי נפגע. למה אתם מחכים? כי עד שתגיע ישועה, תצא הנשמה. ולכן, אני מצטער, אבל לקראת סוף השבוע הזה,
אני לא איש בשורה, אבל בכל זאת, מה אני אגיד לך אלי? שתהיה שבת שלום לך ולמאזינים. שתהיה שבת שלום, למרות המחדלים, שבת שלום חיים. תודה רבה. מנגנון החושך הגדול.